מה, אני מדבר על דברים חשובים. או? בסדר, מה אתם אכפת לכם? אתם חיים טוב אתם. טאץ', כוכבי, כולך בשוק. איזה יפה. יפה לה שהיא תוקפת חתולים ישנים. כל הכבוד. איזה ז'וקה. משהו טוב. נכון? יפה שאוהבים. מה זה? בוא נסגור את התיק, נראה מה קורה. אוי, הם בתוך התיק. לאן הם נעלמו? עכשיו אתם הולכים מכות? איזה מבוך. מה עושים? הולכים מכות עם אחרים. איזה כיף לנו ללכת מכות. נכון, יש לי את הבסיס של ברמה. לא אכפת להם בכלל. אני יודע שלא אכפת להם, זה כל הקטע. הם כזה בתוך התיק וכזה לא אכפת להם. כן. יודעת למה לא אכפת להם? כי הם חיים נכון. בדיוק. נכון. איך ידעת? אני גאונה. רגילה. בדוק, איזה מכות. מי ינצח? קיצור פזדיאץ. מי ינצח? טוב. אוי, זה נורא מעצבן ומעניין. טאץ'. כוכב. איזה יפה. אבא של אמא. עכשיו הבנתי למה זה מראה לקח הרבה חברים. אוי, נשוך את אמא, זה כיף. מוי קטני. בוא נראה. שני אלה. סתם גלשות. בסבבה כזה. איזה כיף לנשוך את אמא, נכון? איזה יפה. איזה עיניים. טאץ'. כוכבי. איזה עיניים. מישהו. איזה קור. אנחנו שותים וכיף לנו. תתייצב. תודה. בואו נראה את הארגז קק המפורסם שלנו. איזה ארגז קק. הנה הם עושים פיפי. איזה כיף לנו. הם למדו את זה רק אתמול. איזה קטנים. איזה שוקוצ'ינו. תראו מה זה צ'אי לאטה קטן.
והוא מסתובב בכל מקום. דוץ', כוכב, כוכבי, איפה את? כוכבי, מאו, מאו. לא מעניין אותה כלום זאת. כן, איזה כיף שעושים מקלחת. זה כיף. אוי, נסיכת הנילוס רוצה לעשות פיפי או קקי. איזה טיפשונת. די לאכול את החול. לא אוכלים את זה, זה לא אוכל. מה את אוכלת את החול? מיהו, נכון, זאת התשובה להכל. אני מסכימה. אבל עדיין לא אוכלים חול. בוא נראה. קושה, את הולכת לעשות פיפי? יש לך לאכול חול. תוציא את זה. מה את צריכה לזה? You need to find an appropriate place to do your thing. טוב, הלכנו, אכלנו קצת חול. חזרנו. מי זאת? מי זאת הקלישיה הקטנה שלי? כן, את כל כך יפה. את כל כך... נכון, את צודקת. כן. טוב, זה מספיק חמידות לוידאו אחד.